לי בשבילכם סיפור עם מוסר השכל. אתמול איתן השטמקר, שהוא אחד העובדים המבריקים שלנו, בחור צעיר וכישרוני, העביר לראשונה בחייו סדנה יום שלם, 8 שעות של הדרכה. להגיד לכם שלא חששתי לפני שהוא העביר את הסדנה, חששתי. להגיד לכם שלא ישבתי איתו מספר פעמים כדי לוודא שזה הולך להיות הכי טוב, ישבתי. השקעתי הרבה מעבר למה שהיה נדרש ממני על מנת להעביר סדנה. אבל אתם יודעים מה? אני מרגיש כמו אב גאה. לא רק שאיתן העביר סדנה וטרחתי והגעתי לסדנה בסוף כדי לשאול אנשים איך היה, התגובות היו פשוט מחיאות כפיים. חבל על הזמן, כולם אמרו לי, הבחור גאון, מבריק, נהננו. ואין דבר יותר טוב מלגרום לעובד שלכם להגיע למקומות שהוא לא היה קודם. לגרום לו לצמוח, להצליח ולהרגיש את הסיפוק הזה. לא רק זה, זה עוזר לו לגדול בשכר, לגדול בתנאים, לגדול בווידוע, באישור הזה שאנשים נותנים לו על זה שהוא עשה עבודה טובה. ואני חושב שזה המהות שלנו בתור בעלי עסקים, שיש לנו את העוצמה הזאת שקיבלנו, אבל היא לא תישאר שלנו להרבה זמן אם לא נלמד להציל אותה לאחרים. אז לכו להעצים את העובדים שלכם ותגרמו להם להצליח יותר, כי זו הדרך היחידה שגם אתם תצליחו לעלות כלפי מעלה. בזה שאיתן העביר אתמול את הסדנה, אני יכלתי להיות פנוי לעשות דברים אחרים, אבל לא עשיתי את זה בשביל זה, עשיתי את זה כי איתן כרגע הוא מוכשר מספיק והוכיח את ההצלחה שלו להמשיך ולהעביר עוד סדנאות בהצלחה, סדנאות נוספות וגם ללקוחות שלנו. לכו להגדיל את העובדים שלכם. זו העבודה שלכם בדיוק כמו שאתם צריכים להגדיל את הילדים שלכם. זו דרך היחידה שתרגישו הורים גאים, בעלי עסקים גאים ושיהיה לכם עסקים מצליחים. מקווה שהשיתוף הזה עזר לכם. אני אלעד מסקסס, איתן, כל הכבוד לך. ביי ביי.